שלום לכולם מוריי ורבותיי, היום אנחנו מדברים על הנושא פורנו או קדושה. למה התעוררתי לזה? תמיד צריך להתעורר לזה. אבל אתה רואה בערוץ 7, בחדשות שם, אתה רואה פרסומות. אתה רוצה להיגמל מפורנו, פתאום אתה מבין שזה כנראה לא סתם. ורבנים, אנשים, מחנכים צריכים לדבר על זה כל הזמן. לא להתבייש. זה הסיבה שעורר אותי לזה, וגם זה יצא עם מיד אחרי העצמאות, הסיטואציה, אנשים הולכים לרקוד ובמות ודברי עניינים, ואחר כך באים לשבת, החרמות קדושים. פתאום מדבר איתך על הקדושה, אסור זה, איסורי עריות, ופה ושם וזה. אז ככה, אתה יודע, זה לא בא סתם. הדברים באים מסודר משמיים. ולמה בכלל כל העיסוק בזה תמיד בפתיחת הקיץ? כי היצר המיני אז עובד יותר. מי שאל אותי, הבת שלי, אז למה פרקי אבות עכשיו? כל השנה תגיד פרקי אבות. אמרתי לה, נכון, כל השנה פרקי אבות. אבל אחרי פסח זה מתחיל. כי העניינים של היצר, בפרט המין, שם. בכלל בקיץ עוסקים יותר במוסר. כל הזמן צריך לעסוק בהכל. אבל בסדר, אתם רואים שיש תוכנית ומתכנן. ובאמת, יש בזה הרבה פנים, ואני לא יכול לחסות הכל, ומי אני שאני יעמיק בכל? ויש הרבה שיעורים והרבה מקצוענים בזה. מקצוענים, אנשי מקצוע. ובכל זאת, אני רוצה לגעת בזווית שקשורה ללימוד קבלה, שתמיד אני נוטה אליה. ואתה רואה, כשאתה פותח, קורא, בלי הבנה, זוהר, או הארי הקדוש, או זה, מה הנושא העיקרי שם? זיווגים. אם זה בטומאה, אז קוראים לזה פורנו, אבל בקדושה, כל הזמן בזוהר, או בארי, או בספרי המקובלים, זר אנפין ונוקווה. הוא מזדווג עם נקבתו, יעקב מזדווג עם רחל, יעקב מזדווג עם לאה. זה לא רק יעקב האיש, זה דברים גדולים שקורים למעלה בספירות, שאנחנו מתקשים להבין אותם. ואבא ואימא, רעין דלה מתפרדים, הם כל הזמן בזיווג. והקרוב והקרובים במקדש, כשעם ישראל היה בשיא הזה, אז הם היו מזווגים. וכשהקדוש ברוך הוא כעס עליהם לקראת הגלות, הם היו אחור באחור, כבר לא מזווגים, כבר ברוגז. כמו אחרי זיווג. ואתה אומר, תגידי, מה קורה פה? 80% עוסק בזיווגים. כן. זה הקדושה. שנאמר על התורה. מציק לך יצר המין. צריך לדבר על זה ישר, חברים. אז הוא אומר משלי. התורה היא איילת אהבים. ויעלת חן, דדיה ירבוך בכל עת. כלומר, אנחנו לא חותכים את יצר המין, אלא מתעלים אותו, כמו כל דבר. אז אתה מכין את עצמך לרצות להתנקות מהיצר הרע הזה, יצר עריות, ואתה מוצא את עצמך קורא, אפילו בלי הבנה. עם ההבנה זה עוד יותר טוב. קצת הבנה. בזוהר, וזה הביצה והתרנגולת. אתה רצית להתקדש, ואז קראת בזוהר, ולכן הלכת לקרוא בספרים הקדושים. וזה גם הולך הפוך. כיוון שקראת בספרים קדושים ונתת דעתך עליהם להידבק בקדוש ברוך הוא, אז אתה מוצא את עצמך פתאום שזה משפיע עליך ואתה רוצה להיטהר. ואז עוד פעם הפוך, אני רוצה להיטהר ולכן אני פותח במקומות הקדושים האלה. אני רוצה לפתוח במקומות הקדושים האלה, ופתאום אני נטהר. הביצה והתרנגולת, וזה פינג פונג. נטהר מפה, נטהר משם. וזה ממש לתעל, כמו שאמרנו, את היצר העריות. הקדוש ברוך הוא, למה לך? תסגור אותו, תחסום אותו, תסגור אותו! מה פתאום? הוא יתפרץ יום אחד. התורה כדרכה, תתעל אותו לזמנים הנכונים, עם האישה הנכונה ברגעים האמיתיים. ולא ברגעים או בזמנים או בנשים הלא נכונות. כשזה יעבוד יפה, אין מתנה יותר גדולה מזאת.
יתנו לך מתנה אוטו חדיש שעולה 500,000 שקל, לא שווה כלום לעומת המתנה הזאת. שאדם קונה את מה? את אישיותו. התיעול לעומת הסתימה נאמר בכל מקום ביהדות. לא רק פה. סתם סוגריים, דיברנו על שהמשיח הוא יצטרך, הוא כרוך בשקיעת המערב, אז שם, שקיעת המערב, הוא מדבר על זה בישעיהו כ"ג, שדיברנו על בן 70 שנה, שהמערב ישכח, אבל המסחר שלו, והשכלולים שלו, והפיתוחים שלו, כי ליושבים לפני אדוני יהיה לסובעה ולמחסה העתיק. האנשים בירושלים ובמקדש ישתמשו בטכנולוגיות, יעמדו עליהם, ועליהם יעבדו את השם. כלומר, היא תהיה השפחה. תרבות המערב, אתם יודעים שהיא הולכת להיות השפחה של הגבירה, תרבות הנבואה שעומדת להגיע כל רגע. זאת אומרת, לא דרכנו על תרבות המערב וזרקנו את הלפח, אלא תיעלנו. זה מה שאומר שם רבי אלעזר בן עזריה, נתתי שיעור, תסתכלו שם. רבי אלעזר בן עזריה אומר, ימות המשיח 70 שנה, מאיפה לקח את זה? מישעיהו כ"ג, נשכח הצור 70 שנה. תרבות צור, בלי וו, זה תרבות המערב, היא נשכחת, ואיך היא נשכחת? על ידי שהיא כמעט היא לאט לאט שוקעת, ועולה תרבות הנבואה, אבל לא רומסים אותה וזורקים אותה לים, אלא משתמשים בכל הטכנולוגיות שלה, כל השכלולים שלה, שגם ישראל היא אחת מהטכנולוגיות האלה, ולכבודו יתברך, למחסה העתיק, לגלות את ה... יש שם עוד דרשות, לגלות את הסודות, יש גם כמה עניינים. טוב, ובכל אופן, אז תשימו לב, נסיים אולי בזה, שאני מאיר זווית אחת, יש קדושה ויש קדושה, יש קדושה של, נקרא לזה חולים, וקדושה של בריאים. זה אותו דבר, אבל אתה מחלק את זה לשתיים כדי להבין. בהתחלה, כשבן אדם חזר בתשובה ונגמל מדברים, אז אתה רואה אותו מסכן, הפסיק לנסוע באופנוע שלו, הפסיק לנסוע בשבת, הפסיק לצאת עם בנות, הפסיק זה, זה, כולו חיוור, לא אוכל, לא שותה, עצוב ומגודל זקן, זקן שבכלל מכוער. אז תגיד לי, מה נסגר איתך? הוא מסכן גדול. לזה התכוונה התורה? לא. אבל בהתחלה, אחרי שהוא היה כולו שטוף בזימה ובעניינים, אומרים לו, טוב, תתנקה. כמו שמבודדים חולה, שלא ידבקו בכך חיידקים. כולו בפרישות, סור מרע. זה מה שאומר רש"י בתחילת הפרשה. קדושה, פרושים תהיו. לא זה, לא זה, לא זה, מביאים לו ארטיקים, לא, לא רוצה שום ארטיק. אחד, לא, לא, גם אחד לא. הוא מתנזר, בסדר? אבל זה לא האידאל, האידאל הוא להבריא, וכשהוא מבריא הוא פותח את הדלתות, ונהיה נורמלי, וחוזר לנסוע באופנוע שלו, ומקיים את המין, ומקיים את הכל, ואוכל, אבל במינון, בשליטה, והפוך, אם יש מישהו קדוש, אתה תמצא אותו, יושב, כמו הבבא סאלי, אתה רואה אותו בסעודות, הוא לא אומר, טוב, באתי לחמש דקות, אני חוזר הביתה, כי אני צריך ללמוד. יש את הרבנים האלה, הם באים שתי דקות, לא, אני לא רואה, לא מסתכל, כי הם אולי חדשים. רב גדול וענק וצדיק, הוא יושב איתם בסעודה, הוא מדבר איתם. אבל הוא נמצא בעולם, הוא יודע להבדיל. כלומר, וגם כשהוא, וגם כשהצדיק מתנזר מטומאה, הוא לא בונה את זה על הסידורים שהחברה סידרה לו. מה החברה החרדית רוצה לסדר? רחוב לנשים, רחוב לגברים. אוטובוס לגברים, אוטובוס לנשים. מחשב לנשים, מחשב... סלון לבנים, תגיד, מה יהיה? מטבח לבנים, מטבח לבנות. כיור לבשר, כיור לחלב, כיור לבנות, כיור לנשים. מה יהיה? זכר ונקבה ברא אותם. אחי, תהיה נורמלי. כלומר, כשיש קדושה, אז זה בסדר. כלומר, הסינון הוא לא תלוי באינטרנט רימון, כמו שאמרנו פעם. אני מסודר, אני קניתי מסננים. אתה לא מסודר, כי אתה בעולם הזה. והמסנן צריך להיות פה. ברור שצריך לקנות מסננים ולהשתדל, אבל לא להפוך את הכל ככה. כלומר, אני לא רוצה לתרוח על שום דבר בענייני פריצות, והכל מוכן לי כבר. הרחוב יש בו רק בנים, מה הבעיה? הישיבה יש בו רק בנים, אז זה יש בו רק בנים, יש בו... לא ראיתי. לא. הוא חי נורמלי, משפחה, אחים, אחיות, בנים, אבל הוא פה.
פה התמודדות, אז יש לו אפרפיים, תסגור. ראית משהו לא טוב, תסגור, אל תסתכל על זה שוב פעם. כל הבעיה זה שאתה מסתכל פעם שנייה. ראית בטעות, אז אדם גם לא רוצה להגיע לראית בטעות, אז הוא גם מראש שם את עצמו במקומות נקיים. בסדר. כל אחד ודרגתו יבדוק. יש אחד שמסוגל לצאת למקום, תמיין אומר, ולהתמודד שם ולנצח. והוא יתאר את כל הקבוצה שם. ולא הם יתאמו אותו. כלומר, כל המשחק הזה הוא כל החיים. אבל בגדול, לא להגיד, יש לי פה מכשיר שעושה לי את העבודה. כמו הסמארטפון, במקום שאתה תעבוד, הוא עובד. הוא זוכר את הטלפונים. ואדם לא זוכר היום את המספר טלפון של אשתו. הכל שם, שם, המוח שלי ריק. הוא יעשה את הכל. מה, צניעות? הוא יעשה לי כבר. אין לי מוח, הוא המוח. לא, אני המוח, אני מתמודד. ואז יש קדושה, איזה יופי, זה מדהים. קדושה ב', קדושה שלי. אתה חזק, אתה דווקא אוכל, ודווקא משתלט על דברים, ודווקא קדושה מתפרצת. זה קצת מזכיר את קום המדינה, שאז היינו כאלה, הכל במגננה, וכשמדינת ישראל כבר גדולה וחזקה, היא עושה קידוש השם בעולם. באים לראות אותה. קצת גם מזכיר, המישור הכללי. אז האידאל הוא שהקדושה תהיה לה כוח ולהתפשט. להתפשט, היא לא שמה חומות. היא יוצאת החוצה, היא מבריאה את החולים ואת השטח, ולא עסוקה בלפחוד מהשטח שמה יקלקל אותי. יש את התפיסה הזאת שקודם, שלא נתקלקל, אז מה יהיה? אז בואו לא נחיה, בואו ניכנס בצינוק, שלא נתקלקל. לא. מה, אתה יודע מה? יום כיפור לא אוכלים, אבל יש איזה יום כיפור בהיסטוריה שבו אכלו. היו יותר קדושים, לא היו צריכים את הלא לאכול. בימי שלמה המלך. זוכרים, הם אכלו שם. ושלמה בכלל נשא 1,000 נשים. הקדושה, הוא ניסה להשליט את הקדושה בעולם. לא הצליח לגמרי, בסוף זה השתלט עליו. צריך לדעת, אבל עכשיו אנחנו בסוף הימים, ואנחנו כן נשליט את הקדושה, וזה יבוא בכל מקרה, נרצה או לא נרצה, זה מגיע. כי אבא שבשמיים כבר עושה גאולה, ואנחנו רק צריכים להכין את הכלים. אז, וזה פה עוד אולי סעיף לסיום, אתם... זה נוגע לתופעה הנפלאה שקוראים לה מרים פרץ, האישה הצדקת הזאת, וכל מה שהיא עברה, או מי אני שידבר עליה, אבל אתה רואה שהיא פרצה איזה מחסום. היא אמרה, אני לא יצרתי איזה יצירות, איזה מי יודע מה, ספרים או חקירות, מחקרים, אבל מה? יצירה רגשית. היא עמדה שם בפרס ישראל, כולה בלבן כאילו, אתה יודע. ראש השנה למדינת ישראל, כולם היו חליפה כהה ולבן כזה, והיא עברה כרגלה ונשקה את כולם, אתם יודעים. מה זה? זה נשיקה של קדושה. זה סבתא שמחבקת אותך. מעבירה לך את האומץ ואת העוצמה ואת הכוחות שבה, זה לא איזה, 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 איזה בחורה שמתחילה עם בחור. אתם יודעים את זה, ראיתם את ראש הממשלה, הוא נשק לה את היד, כמו ספר תורה. סבתא, מה, סבתא לא תחבק אותך? אמא? צריך להיות פרופורציות, כן? יש עוד הרבה דברים, כשהייתה קדושה בישראל, אז גם לפעמים גם... זה צריך, כאילו אני נזהר מלהגיד את זה, אבל צריך גם לא להיזהר יותר מדי. להיזהר מלהיזהר. כי אנשים לא אומרים, מפחדים להגיד. כשיש 1,000 וט של קדושה, אז זה בסדר. כלומר, אבא שלי שאלתי אותו, אמרתי לו, תגיד, למה דודה שלך הייתה שרה איתכם? עם הקבוצה של הפיוטים, וזה אומר, גם היא הצטרפה, היה לה כל טוב. אמרתי לו, תגיד, מה קורה? אז הוא אומר לי, טוב, אבא, הוא אומר לי, אבא שלי, לא היה לנו יצר הרע. איזה משפט, הרג אותי. מה לא היה לכם יצר הרע? צריך לרדת לעומק דעתו. לא היינו כאלה מסתכלים וזה, היינו תמימים. אז גם, וזה כתוב מפורש בישעיהו, צהלי, והרב שרקי אמר את זה, באמת. הוא קלה, הוא אמר, צהלי ורוני יושב את ציון, מדבר עם אישה שתשאיר, זה בסדר, כי גדול בקרבך קדוש ישראל. כל הבעיה, והוא עוד הוסיף שם, עיין הערך שולי נתן. זה נפלא מאוד. כי כל הבעיה שאנחנו עושים מחיצות כל היום וכל הלילה, וממלאים את המדינה, גם בתחומים אחרים, בשוטרים ושוטר על שוטר, מתי נותנים הרבה הלכות? כשאנשים הם נגועים וטמאים. אז כל הרחוב, וכל, הכל מלא בהלכות, אסור, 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 אל תזוז, אל ת...
ופה יש... או שנגועים בלא תרצח, אז הכל מלא ב... לא תרצח, כלומר, לא... גנבות, אז הכל מלא שוטרים ושוטרים של שוטרים ועוקבים של מפקחים, של מפקחים, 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 כל המדינה! כולם חושדים אחד בשני וכולם מלאים במפקחים. זה נקרא דינים, שליטת הדינים, יש הרבה הלכות כי אנשים מלוכלכים. ברגע שאנשים מחליטים להתנקות, זה מהלך רוחני כללי. אז מספיק לו 50 הלכות, הוא רוצה להיטהר, הוא מחפש להתקדש. אתה לא תמלא אותו עכשיו במיליון הלכות, הוא עושה דברים טבעי ומשפיע, אז אל תיקחו אותי במישור הזה, יש כאלה אנשים שלוקחים את זה למקום הלא נכון. כאילו, אני אמרתי עכשיו שלא יהיה... תמשיכו עם כל ההלכות, וכל ההקפדות, וכל העניינים, וכל ההחמרות, מי שרוצה. אבל צריך להבין שכל זה בגלל שאנחנו כאלה קטנים בקדושה. כשנהיה עוצמתיים בקדושה, אז הפוך, אנחנו נקדש את השטח, את הרחוב, התמה, כאילו נקדש אותו. ברוך השם כבר, הרחובות ישראל לא תמיים. הכל מתקדש, וצריך לדעת, להיות פוזיטיבי, לא הגנתי, הכל מגננה, כן? שוב, גם בתחום אחר, גם בתחום של ה... של ה... זה, אתה רואה, כל המדינה פתאום, כל המסעדה, מלאה שוטרים, כל דבר יש, זה שוטר בכניסה. למה? זה נקרא דינים, כלומר, כולם חשודים על כולם. כולם עלולים לצלם, כולם עלולים לגנוב, כולם עלולים לזה, הוא עלול לרצוח, אז זה שומר. חברך צריך שומר, וחברה דרך חברה צריך שומר, והמפקח גם הוא צריך לפקח, כי מחר הוא יסתה. אז מה נעשה? איזה מין מדינה בונים עכשיו? הפוך. תעבוד, כל אחד יעבוד על התארה שלו. ולא יעזור לו לשמוע 30 שנה שיעורים. אחרי השיעור צריך לסגור ולהגיד, אני מחליט. תעשה פה חפירה. ואז כשהוא נטהר, הוא מעיין הפנימי מטהר ומנקה אותו. ואז לא צריך להפיל עליו 100,000 הלכות. יש כאלה אנשים שהתורה בשבילם זה 100,000 הלכות שכתובות באיזה מקום. זה לא התורה. התורה זה להידבק בקדוש ברוך הוא ולהיות כמוהו. טהור, קדוש, שמח, בריא. כן? מתוך כך יש הלכות, כן? אתם מבינים? אתם מבינים את הראש שלי? ככל שאנשים נמוכים, מרבים להם קירות וסייגים. ככל שאנשים הם יבריאו, וזה הכיוון, אז זה בסדר, בסדר, זה לא בלחץ, זה בטבעיות. אני מקווה שהובנתי נכון והבהרתי את עצמי נכון, ואם לא נעביר אז עוד פעם, לא קרה כלום. וגם, זהו. אז אנחנו נשליט את היצר הטוב בעזרת השם, נכון? זהו.